אנחנו ביום של שמחה שמעולה בעצב, שמחה על השחרור של חטופינו ועצב על נפילת לוחמנו, אבל אני רוצה להגיד לכם שהשחרור של לואיס ופרננדו זה אחד מבצעי החילוץ המוצלחים בתולדות מדינת ישראל. ולפני כמה ימים כשהביאו לי את המבצע לאישור ואישרתי אותו, ואחר כך כמה שעות לפני כן, אני חשבתי על שלושה דברים. אחד, חשבתי על קדושת המשימה. שתיים, חשבתי על הסיכונים מול הסיכויים, והיו סיכונים. ושלישית, אני חשבתי עליכם, על הלוחמים. וחשבתי מה יקרה ברגע המכריע. כמניסיון אני יודע שברגע הפריצה, הפער בין ניצחון לאסון הוא ככה. ככה. מילימטר. ונדמה לי ב-1:40 לפנות בוקר, אני רואה אתכם שמים את המטען, וכעבור שניות, אני שומע, החטופים בידינו. חיסלתם את החוטפים, את המחבלים, עשיתם את דרככם חזרה לארץ, ללא פגע, מבצע מושלם, ביצוע מושלם. ואני רוצה להגיד לכם, אני כל כך גאה בכם. אני גאה בכם, בשב"כ, בצה"ל, עבדתם כמכונה משומנת, ואתם, אתם הלוחמים, אתם פשוט הכי טובים שיש, ובאתי הנה להגיד לכם את זה, ולהצדיע לכם בשם כל אזרחי ישראל. אתם הכי טובים בעולם. מברוק.